Haftarah for Tisha B'Av, נוסח מרוקאי. הפטרה לנוסח מרוקאי, במנחה קוראים את ההפטרה הזאת תשובה ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ומשה עבדו וישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. שובה ישראל עד אדוני אלוהיך, כי חשלת בעווניך. קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני, אמרו אליו כל תישא עוון וקח טוב, ונשלמה פרים שפתנו. אשור לא יושיענו, על סוס לא נרכב ולא נאמר עוד. אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום. ארפה משובתם, אוהבם נדבה, כי שב אפי ממנו. אהיה חטא לישראל, יפרח כשושנה, ביחשר השב כלבנון. ילכו יונקותיו, מחזית הודו, ורחלו כלבנון. ישובו יושבי בצילו, יחיו דגן ויפרחו כגפן, זכרו כיין לבנון. אפרים מליעוד לעצבים, אני עניתי ואשורנו. אני כבראש רענן, ממני פרייך נמצא. מי חכם ויבן אלה, נבוא וידעם, כי ישרים דרכי אדוני, וצדיקים ילכו בם, ופושעים ייכשלו בם. מי אל כמוך, נושא עוון ועובר על פשע, לשארית נחלתו, לא חזיק לעד אפו, כי חפץ חסד הוא. ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו ותשליך במצולות ים כל חטאותם. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו ממקדם גואלנו. אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני. ועל זה הדרך.